תודה של דודתה של אביגיל עידן בת ה-4, ליז הירש נפתלי, התראיינה היום לרשת פוקס ניוז וסיפרה על חזרתה הביתה. הנה בואו נשמע. Abigail is free. She is with her family. She's with her brother and sister. She has no parents. Her parents were murdered. So she's come home to not having her parents. But she has a beautiful extended family, amazing aunts and uncles and grandparents. And the highlight was when she saw her sister and her brother and her cousins and they came to visit her, that was what illuminated her. That is what made her smile and laugh. And so how is she doing? She was a hostage for 50 days. She saw incredible atrocities before she was taken as a hostage. And she's a little girl and she has a whole life and we will have to watch and see how she will be, but for right now she is surrounded and embraced with lots of love. כן, כך לרשת פוקס ניוז. מצטרפת אלינו עכשיו חברת הכנסת שרן השכל, המחנה הממלכתי. שלום. שלום, טל. כולנו נושאים עינינו לעבר המשך המסע ומתן. ראש המוסד חזר מקטר אחרי שהוא המשיך בדיונים שם. נמצאים בשעה זו גם נציגים קטרים, וכולנו תקווה שהמחיר לא ימשיך ויעלה ככל שנרצה לשחרר גם את הגברים, גם את החיילים. כן, אני גם כן. אני כולי תקווה שכולם יחזרו, האחים, הבעלים, הסבים, הסבתות, כולם, החיילים, כולם, כולם, כולל כולם. אנחנו צריכים לעשות, באמת אנחנו חייבים לעשות הכל כדי לשחרר אותם. ככל והמשוואה נשארת עשרה חטופים תמורת יום הפוגה, אני חושבת שזה מחיר שמדינת ישראל יכולה לשלם כדי להשיב אותם חיים פה למדינת ישראל, לחיק המשפחה שלהם, כמו שראינו בימים האחרונים. אני לא חושבת שיש מנדט לעצור את הלחימה. אנחנו מבינים היום, בטח שמדינה שלמה מבינה מה המשמעות כאשר השכן שלך הוא למעשה לא סתם ארגון טרור, אלא ארגון טרור רצחני, אנטישמי, נאצי, שיושב על הגבול, ולדבר הזה אנחנו לא יכולים לחזור, ואנחנו חייבים להמשיך עד למיטוט חמאס. כן, כשמחר מגיע לכאן מזכיר המדינה אנטוני בלינקן, הוא גם משתתף בישיבה של קבינט המלחמה, ככל הנראה. עד כמה אנחנו צריכים להיות מודאגים מהלחץ האמריקאי אולי ללכת להפסקת אש מלאה? הלחץ הבינלאומי נמצא תמיד. בסוף אנחנו חייבים לחשוב על עתידה של מדינת ישראל, והמלחמה הזו תקבע את עתידנו, והאם אנחנו יכולים לגדל כאן את ילדינו בשלום ובבטחה. ואנחנו צריכים להיות אחראים לגורלנו לפני הכל. יכול להיות שיחסו עלינו, ויכול להיות שיהיו לנו לא מעט אתגרים עם בעלות בריתנו, אבל בסוף אנחנו צריכים לחשוב על הילדים שלנו ואיך הם יגדלו כאן בביטחון. כן. איך דבר כזה לעולם לא יקרה שוב. זה המנדט שיש מהעם לממשלה הזו, יש להם מנדט לחסל את חמאס, כן. והם חייבים להמשיך עד שנגיע למטרה הזו. כן, כשאת מתראיינת הרבה ברשתות זרות ומנסה להסביר את הסיפור של ישראל, גם בתקופתך הקודמת בליכוד היית אחראית על הסברה גם בתוך הליכוד, את רואה את תמונת המצב מתחילה להשתנות, את הכתבות מתוך עזה, את הרצון של חמאס להראות את מראות הארס ולנסות אולי שנאבד לגיטימציה ללחימה? תמיד, קודם כל, חזית ההסברה זה מלחמה בפני עצמה. היא הייתה תמיד. זו מלחמה לא פשוטה, ובטח אני מזהה הבדלים אדירים, בטח היום, בין מדינות כמו דרום אפריקה ומדינות אירופאיות מסוימות, לבין מדינות אחרות כמו ארצות הברית, כן. והיום אפילו אנגליה וצרפת ברשתות התקשורת שלהם שיש שם. אני לא אומר שהן פרו-ישראליות רחוק מכך, אני גם לא אומר שהן אובייקטיביות, זה רחוק מכך, אבל יש שיפט מסוים של הבנה גם כן שהמלחמה הזו היא קודם כל מלחמה של מלחמה דתית ותרבותית, כן. ודבר שני שזה נמצא בחצר האחורית שלהם, וגם הם מתחילים לפחד מזה. גם CNN כבר מתחילים לשדר כתבות על הרס בעזה, על ההרוגים העזתיים, יש חשש שה... ואנחנו חייבים להמשיך לעמוד על עמדותינו ולהסביר, ההרס הזה הוא הרס בידם של חמאס בלבד. כל החודש האחרון גם לא היה חייב לקרות. אם הם יכנעו ויחזירו לנו את חטופינו, לא היה קורה.
כל מהלך, עזבי, אנחנו מכירים את זה ואנחנו יודעים שהם משתמשים באזרחים בעצם כאיזשהו כלי פוליטי, כלי במלחמה שלהם, אנחנו יודעים את זה. העולם מתחיל לראות את זה גם. כן. זה לא היה לפני כן, הם מקבלים את כל הסרטונים, דובר צהל גם עובד בצורה יותר טובה, אני לא אומר שזה עדיין, אנחנו עוד לא במצב טוב, כן. יש לנו עוד המון המון פערים, בין אם זה בתקציבים, שאגב גם עכשיו העברנו דרך ועדת המשנה של אלקין, של חוץ והסברה למשרד החוץ, תקציב נוסף לצורך הסברה, אנחנו עוד רחוקים מלעמוד okay. בסטנדרט שהיינו צריכים להיות אז בו. אני, אבל... אז אני רוצה לדבר איתך בשוצך, חברת הכנסת השכל, גם על היום שאחרי המלחמה. אתמול מתארח בפטריוט עם השר אופיר אקוניס, ונשאל האם גנץ ימסור את עזה לפלסטינים ביום שאחרי. הנה בואי תשמעי איתי ביחד מרואנה. עלייה של בני גנץ לשלטון זה הקמת מדינה פלסטינית? אם האיש תומך במדינה פלסטינית, המשמעות התשובה היא כן. כן, זאת התשובה. כל מי שתומך במדינה פלסטינית במצאו, בדבריו, אני חושב, אני לא הייתי... בני גנץ זה מדינה פלסטינית? חד וחלק, מה זה? איזו שאלה בכלל. התייחסותך? עצוב לי שהם מנסים לעשות כל מיני סיבובים פוליטיים על הגב שלנו, ובטח בתקופת מלחמה. זה לא הזמן לכל השטויות הפוליטיות האלה ולעוד רעל שהם מנסים לקושש קולות מפה ומשם. עצוב לי לראות את הדברים האלה. עצוב לי כי זה מראה לי שאולי הם מתחילים לחזור למצב, הם כאילו לא למדו שום דבר מהשביעי באוקטובר, כן. מה הוביל אותנו, הרעל שנזרם מימין ומשמאל, פשוט רפש על כולם, אז מה, עוד לא סיימנו את המלחמה והם כבר חוזרים לזה? אבל איפה באמת גנץ עומד בגישה, או בהצעה האמריקנית להעביר את עזה למה שנקרא רשות פלסטינית מחודשת לדבריהם? תראי, הם לא נמצאים שם כרגע, כל מה שהם מתרכזים כרגע זה מה לא יכול להיות שם. ליטל, את מכירה אותי, אני כבר 8 שנים בפוליטיקה, אני התנגדתי למדינה פלסטינית, אני מתנגדת למדינה פלסטינית, אני יודעת מה המשמעות הביטחוניות האלה, ואת בטוחה ש... את יודעת שלא פעם עמדתי ושילמתי מחירים על עמדותיי ועל מה שאני מאמינה בו. המצב הוא פשוט כזה, וכל רפש או פוליטיקה שהם מנסים לעשות על חשבון הגב שלנו, פשוט ביזיון בתקופה כזאת. יהיה מקום להערכתך, אחרי שנסיים את הלחימה בעזה בהצלחה ואת הלחימה מול חיזבאללה, להתחיל להבין מה אנחנו עושים מול הרשות הפלסטינית. כרגע מי שמשלם לרוצחים, כולל מחבלי הנוח'בה, היא הרשות הפלסטינית. נכון, וזה לא רק זה, אנחנו שומעים אותם, מנסים להצדיק את אירועי הטבח של 7 באוקטובר. ג'יבריל רג'וב הבוקר הוציא כל מיני מכתבים והדהד שחמאס הוא למעשה תנועה פוליטית והיא חלק מהנוף הפלסטיני. ברור לנו שהם לא שותפים. ברור לנו. לא פעם הייתה לי ביקורת, הייתה לי ועדה שלמה שעשיתי אל מול אונרה, כדי לראות איך אנחנו מפרקים את אונרה. ברור לנו המצוקה שמה בסוף. אנחנו כרגע אמנם עוסקים במה לא יכול להיות שמה, ואנחנו צריכים לחשוב מחוץ לקופסה. לא יעזור. מה שהיה לא יכול להיות, ופתרונות שהם נמצאים מחוץ לקופסה, יבורכו. אני חושבת שיש לא מעט. כן, אין ספק שמה שהיה לו יכול להמשיך להיות. חברת הכנסת שרן השכל, המחנה הממלכתי, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה ליטל.